בוקר טוב חברים. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל המכוניות הסיניות הולכות ומשתלטות לנו כאן על המדינה. בשנה שעברה נמכרו כאן כבר 47 אלף מכוניות מתוצרת סין, מה שהעניק להם את המקום השני בייבוא רכב לישראל לפי מדינות. יותר ממכוניות יפניות, קצת פחות ממכוניות דרום קוריאניות. ואם אתם חושבים שאין לנו מספיק מכוניות סיניות כבר היום על הכבישים, אז הבוקר הגעתי להשקה של מותג רכב סיני חדש נוסף בישראל, אם תרצו, מותג הרכב הסיני ה-21 שכבר מתחיל היום פעילות בישראל, וזה מותג זיקר, מותג פרימיום חשמלי של קבוצת ג'ילי, ענקית הרכב הסינית ג'ילי. הוא מיובא לארץ על ידי קבוצת יוניון מוטורס, שגם מייבאת את הג'ילי גיאומטרי C וגם את דגמי טויוטה ולקסוס. אז ברוכה הבאה לישראל. המיקום לא שגרתי אגב, בתוך מרכזים של הייטק בישראל. הראשון נמצא כאן במתחם וויקס שעל גבול תל אביב הרצלי הפיתוח, השני פתח במגדל המילניה שבמערב ראשון. אין להם כמובן אולמות סוגה, יש להם מרכזי חוויית לקוח. אז בואו נעלה ונראה במה מדובר. אז נכנסו כאן למרכז החוויה של זיקר. זיקר זה מותג פרימיום חשמלי של ג'ילי. נצטרף לאחים שלו כמו סמארט ופולסטאר ווולבו ולוטוס, וכמובן דגמי ג'ילי שמיוצרים כולם על ידי קבוצת ג'ילי הולדינגס. אם נסתכל רגע על שוק הרכב בישראל, אם עד לפני 3 שנים הוא התחלק פחות או יותר בין מכוניות מיינסטרים, מה שנקרא מכוניות עממיות, לבין מכוניות פרימיום, דגמי יוקרה, לפני 3 שנים הגיעה טסלה ויצרה מין סגמנט חדש כזה של מכוניות טק, חדשניות, חשמליות, שהם איפשהו במיצוב שלהם יותר פרימיום מעממי, אבל במחירים הם קרובים יותר לדגמים עממיים, ולשוק הזה בדיוק מצטרפת היום גם זיקר. אחד הדברים המעניינים בזיקר זה שהיא משתמשת בטכנולוגיית בטיחות ישראלית מתוצרת מובילאי. מדובר ביצרן הרכב הסיני הראשון שחבר למובילאי. הם מבטיחים לנו כאן יכולות נהיגה אוטונומיות הכי קרובות למכונית אוטונומית עתידית שתגיע. מעניין לראות מה מתוך זה יפעל בישראל. בואו נראה את צמד הדגמים שאיתה מתחיל היצרן שיווק בישראל. אז הדגם הראשון שאימו מתחיל היבואן שיווק בישראל זה הזיקר X, SUV קומפקטי מסגמנט ה-C-SUV, מה שנקרא שג'יפונים משפחתיים קומפקטיים, אמור להתחרות כאן בדגמים כמו אודי Q3, BMW iX וקופרה פורמנטור. לצד עיצוב קרבי ושרירי, והאמת שלא דומה לשום דבר אחר שאנחנו מכירים, מדובר בדגם שפותח על פלטפורמת ה-C של היצרן, פלטפורמה חשמלית, אותה פלטפורמה אגב שמשרתת גם את האחים החורגים שלו, סמארט, אשטג 1, וולבו ווולבו EX30. הדגם הזה מגיע לארץ בשתי גרסאות לבחירה, גרסת הנאה אחורית שמציעה לנו אספק של 272 כוחות סוס, יש לנו תוצאה מעמידה ל-100 קמ"ש ב-5.6 שניות, וטווח נסיעה עד 440 קילומטר. מעליו תוצאה גרסת הקריפטון שנהנית מהנאה כפולה, אספק של 428 כוחות סוס. הביצועים כאן הם כבר ספורטיביים לחלוטין, 3.8 שניות מעמידה ל-100 קמ"ש, וטווח נסיעה עד 400 קילומטר. האמת שקצת קשה לראות כאן את הרכב, גם יש לנו פה הרבה אנשים שנמצאים באולם, אבל זה פחות או יותר העיצוב שלו גם מאחור. מכונית ללא ספק מעניינת. אגב, אם נסתכל רגע, מה זה זיקר בכלל? זיקר מתברר שזה ראשי תיבות, Z-E זה Zero Emission, אפס פליטה, E Electric, שזה רכב חשמלי, ו-KR זה קריפטון. קריפטון זה השם של רמות הגימור הגבוהות של זיקר בשתי המכוניות, ומדובר כאן בסוג של גז אצילי שברגע שהוא בא במגע עם אור אז הוא זוהר, אולי סימן לכל התאורת לדים המיוחדת של הרכב הזה.
אין מלפנים ואין מאחור. בתא הנוסעים של האקס יש לנו ללא ספק אווירת פרימיום. בגרסה הזאת הוא מגיע עם מושבים, מושבי אור לבן, אבל אור טבעוני לפחות, לשמחתנו. תראו גם איזה הגה מיוחד בשני צבעים, ובכלל יש לנו כאן מוטיב של צבע הנחושת הזה שמלווה לנו גם את הלוגו על ההגה, גם את הכפתורים. פתיחת הדלתות שנעשית בלחיצת כפתור, בסגנון טסלה, גם ידיות, מתגים של חלונות החשמל בצבע נחושת. הבנתם את הרעיון, יש לנו פה גם איזה וו כזה נראה לי לתלייה של תיק לדוגמה כאן, ותא כזה שנפתח ככה. לוח שעונים דיגיטלי 8.8 אינץ', מולטימדיה עם מסך מגע, אם אני לא טועה, 15 אינץ', יש לו קישוריות גם של אנדרואיד אוטו וגם של קארפליי. כמו שרואים, עיצוב מאוד מאוד נקי, אין לנו כאן בכלל מתגים פיזיים, יש לנו תאורת אווירה, יש לנו פה מערכת שמע יוקרתית מתוצרת ימאה, מבטיחים לנו פה איזה סוג של חוויית אולפן. תא אחסון עם טעינה סלולרית, אלחוטית לסלולר. יש לנו פה עוד איזה תא אחסון גם אחורי שאני לא כל כך הבנתי. נפתח כך. כל מיני פטנטים של אחסון. אגב, בסיס הגלגלים כאן הוא 275 סנטימטרים, זה אומר שמדובר ברכב מאוד מרווח ביחס לגודל החיצוני שלו. אגב, פתיחת הדלתות נעשית בצורה הזאת, בנגיעה, בטאץ'. גם האחור יש לנו כאן מרווח מאוד מכובד, פלטפורמה חשמלית שמאפשרת רצפה שטוחה. תראו איזה יופי. גג, זכוכית. אין לנו וילון חשמלי, אבל הם טוענים שהוא מסנן לחלוטין את קרינת השמש וגם אור חזק. אם דיברתי מקודם על זה שהיום כבר אין אולמות סוגה אלא מרכזי חוויית לקוח, גם הצבעים, השמות שלהם הם כבר לא פשוטים כמו פעם. הנגזו גרין, ווייט אתנס, ברלין גריי ופריז בז'. אני אומר, אם כבר תהיו יצירתיים יותר, תקראו לזה חום בוץ עזתי, ירוק מדים טקטיים ואפור סג'איה. הדגם השני זה הזיקר 001, ספינת הדגל של זיקר. מדובר כאן במכונית, סלון, סדן, יוקרתית, בעיצוב שוטינג ברייק, זה אומר בסגנון של סטיישן כזאת מיוחדת, כמו שראינו פעם במרצדס לדוגמה. גם כאן מדובר בעיצוב נועז, משהו שלא דומה לדברים אחרים שנעים על הכביש. גם הצבע הזה של הכתום ללא ספק יגרום לרכב הזה לסובב ראשים. הדגם הזה ישווק בארץ בשלוש גרסאות לבחירה. זה מתחיל עם גרסת ה-LR, זה ה-Long Range, שמגיעה עם הנעה אחורית, וביצועים סבירים יחסית, 200 כוחות סוס, תאוצה מעמידה ל-100 קמ"ש ב-7.2 שניות, וטווח נסיעה מרשים של עד 620 קילומטר. מעליו תוצא גרסת הפרפורמנס עם הנעה כפולה, ביצועים ספורטיביים כבר לחלוטין, 544 כוחות סוס, תאוצה מעמידה ל-100 קמ"ש ב-3.9 שניות, וטווח נסיעה מאוד מרשים עדיין של עד 590 קילומטר. הגרסה השלישית זאת גרסת הקריפטון, שהיא מגיעה עם ביצועים זהים לגרסת הפרפורמנס, אבל עם רמת גימור עשירה יותר. הדגם הזה אגב מצויד בסוללה בקיבולת 100 קילוואט שעה, שמאפשרת לנו גם טעינה מהירה DC במהירות של עד 200 קילוואט. בואו נראה גם את ה-001 במבט מהצד ומאחור. אגב, כמו שאתם רואים, צביעה דוגוונית שמגיעה כסטנדרט בכל הדגמים, גם בדגם ה-X בארץ. צביעה דוגוונית, הם קוראים לזה בייטון, או כמו שבעברית קוראים לזה ביטון. בואו נראה אותה גם מאחור. לא ספק, מכונית מאוד מאוד מעניינת. דלת מטען חשמלית מגיעה בשני הדגמים, תוספת לנו כאן תא מטען בהחלט מכובד, ועוד תא אחסון אחד גדול גם מלמטה, נראה מרשים בהחלט. על
better technology if you try the גם ה-001 מציעה ללא ספק אווירה יוקרתית בתא הנוסעים, שילוב צבעים מאוד מאוד מוצלח, גם כאן אנחנו רואים את הריפודים האלו בצבע לבן, רמת אבזור עשירה כבר מגרסת הבסיס, כאשר הגרסאות המובזרות מגיעות גם עם חימום, עברור ופונקציה של מסאז' למושבים. תראו איזו הקפדה על כל הייצור אפילו של הדיפונים של הדלת, עם תאורת אווירה מיוחדת שמסתתרת לנו גם בדלתות. לוח שעונים כמובן דיגיטלי, הגה מתכוונן חשמלית, מסך מולטימדיה גדול. מן הסתם שאני אביא את הרכב למבחן נדבר יותר גם על האבזור, אבל חשוב לי עוד לציין משהו, תראו את כל הדיפון הזה של הגג שמשתלב עם גג הזכוכית, שזה ממייקרופייבר, זה מאוד נעים למגע, זה גם ריפוד שמאפיין היום בדרך כלל מכוניות מאוד מאוד יקרות, ואגב הוא מגיע כבר בדגם אקס. הזול יותר. הגענו לשלב המעניין, מחירים, ואכן בזיקר מפתיעים אותנו לטובה. מחיר הזיקר X מתחיל היום ב-184,900 שקלים לגרסת ההנאה האחורית, ומגיע ל-204,900 שקלים לגרסת הפרפורמנס או הקריפטון כמו שהם קוראים לזה, עם ההנאה הכפולה והביצועים הספורטיביים. מחיר ה-001, מכונית הדגל שלהם, מתחיל ב-269,900 שקלים לגרסת ההנאה האחורית או 295,000 שקלים לגרסת הביצועים, כפולת ההנאה, ועד 330,000 שקלים לגרסת הקריפטו המאובזרת ביותר. כל הדגמים ישווקו בארץ עם אחריות מלאה ל-5 שנים או עד 100,000 קילומטר, כאשר האחריות הסוללה עומדת על עד 8 שנים או 200,000 קילומטר. היבואן אומר שהוא אפילו יציע בהמשך תוכנית הרחבת אחריות מעבר לתקופה הזאת לסוללה, שזה מביע אמון באיכות של הסוללה. מרווח הטיפולים כאן עומד בדגמים האלו על 1-2 או עד 40,000 קילומטר. מה לגבי צפי מחירות? בואו נשמע מה יש לרן דנאי, מנכ"ל יוניון מוטורס היבואנית, להגיד בנושא. שדיברנו עליהם כאן על הסגמנטים. יש 4 מותגים שהגיעו ועברו את הרף של 2,000 מכוניות בשנה. בסדר? זה BMW, מרצדס, אאודי וטסלה. אנחנו נהיה 50 בשנה הזאת. בסדר? אז אנחנו נהיה שם. אז 2,000 זה אנחנו מה שנקרא מתחילים. אנחנו רוצים להגיע ל-2,000. אז קודם כל זה רק נותן לך כיוון מספרי. אנחנו השנה, בשנת 2024, יהיה 2,000 זיקרים על הכביש. אז ראינו את צפי המחירות של היבואן, והוא ללא ספק נראה שאפתני. נכון להיום יש כבר בארץ מלאי גדול של מכוניות זמינות למסירה. היבואן מתחייב על המחירים האלו, והוא מאמין שבמחירים האלו יספיקו לו המכוניות לפחות עד סוף הריבון הראשון של השנה. אגב, טרם ההשקה כבר נפתחו הזמנות ל-500 מכוניות, מדברים על פחות או יותר 70% מדגם ה-X ו-30% מדגם ה-001. חברים, אני סיימתי, אני אשמח אם תעקבו אחריי, ואם אהבתם את הסרטון, תעשו לי גם לייק. נתראה, אני מקווה, בקרוב במבחן דרכים לאחד הדגמים.